דרך ארוכה. לידתה ושורשיה של טייסת 103 שזורים בלידתה ובשורשיה של מדינת ישראל. הטייסת החלה להתארגן במחצית יוני 1948 ושכנה ברמת דוד כטייסת תובלה והפצצה. הטייסת בכלל הייתה טייסת של כל המטוסים הדו-מנועיים הגדולים שהיו בחיל אוויר. בראשית דרכה עסקה הטייסת בתובלת דואר, אספקה ומצרכים, ובנוסף השתתפו מטוסיה בהפצצות מהאוויר כסיוע למלחמה בחזית הצפון. היה מטוס דקוטה שזרקו את הפצצות מהדלת עם חניכי קורס טייס הראשון. במהלך מלחמת העצמאות השתתפו מטוסי הטייסת, הבו-פייטר, הקומנדו C-46, יחד עם מטוסי הדקוטה במבצעים רבים שכללו בין היתר אספקת ציוד לנגב הנצור. שיאה של הפעילות היה במבצע אבק. אבל אין שום ספק שמטוסי הדקוטה היו החמצן של היישובים בנגב. בלעדיהם לא היה לנו מזון, בלעדיהם לא היה לנו ציוד רפואי. באחד ביולי 1949 הועברה הטייסת לתל נוף והוקמה מחדש. משימותיה הוגדרו כהפצצה, תובלה כבדה, הטסת צבא מוטס וצנחנים. אני אישית התייחסתי לצנחנים כפצצה הכי מדויקת שחיל אוויר יכול לתת. החל מסוף מאי 1951 פעלה הטייסת מחצור כטייסת תובלה בינונית וכבדה. הטייסת עשתה כל מה שטייסת תובלה עושה, החל מהבאת דגים מאלת, כאילו התחילו לדוג שם ולא היה בכלל מי שיביא. מצד ארבע בנו איזשהו משפך בתוך הדקוטה ביציאה החוצה, והיו צריכים לשפוך לפנים חיטה מורעלת נגד הרבה, לא היינו מסכות, לא היינו שום דבר, היינו פרימיטיביים. ביולי 52 חזרה הטייסת מחצור לתל נוף, על מנת להיות בסמוך לבית הספר לצניחה שהוקם ולמסד את הקשר עם יחידת הצנחנים. כל הצנחה, אימון, מה שלא יהיה, זה טייסת 103. היו שם כל מיני אפיזודות, צנחן שלא נפתח לו המצנח, שנשאר תלוי. בסוף 1955 נוספו לטייסת שלושה מטוסי נורד צרפתיים שהגיעו במסגרת עסקת הרכש הגדולה עם צרפת. המטוס הראשון הגיע, אז כמובן כולנו רצנו אליו לראות את הקלה, ובאמת אין מה לדבר. אמנם מריח מחדש, הוא נשמע אחרת, והוא טס יותר מהר. באותה תקופה פעל בטייסת גם גף מסוקים. בטייסת היו שלושה סוגי מטוסים שדרש התמחויות שונות. היה אגף של ה-124 של ההליקופטרים, היו אנשי הנורדים והיו אנשי הדקוטות שהיו כמובן הרוב המוחלט. במבצע קדש לקחה הטייסת חלק משמעותי. את המבצע פתחה הטייסת במטס של 16 מטוסי דקוטה שהטיסו את כוח הצנחנים לעבר יעד הצנחה בעומק סיני, המיתלה. הרעיון היה 4 רביעיות הצנחה בנחל לוס, היה הנווט הראשון. אנחנו ירדנו מבסיס אקרון, ששם הייתה הטייסת מוצבת, לעבר באר שבע, מבאר שבע פנינו מזרחה לעבר ירדן, להטעות את המצרים. וזה היה מאוד מרגש. אני זוכרת את התחושה הזו שעברנו את הגבול. ראיתי שטח שנראה לי מתאים לצניחה, ואז אמרתי ליעל שעמדה מאחורה, תני אור ירוק, צעקה ברדיו ירוק, ירוק, ומצנחים החלו להיפתח מעל שמי סיני. זהו, הדבוקה הראשונה נכנסה, אנחנו היינו הדבוקה השלישית, אם אני לא טועה. אני הובלתי את רביעייה 4, אז הייתה לי הזכות לראות 300 מצנחים כבר באוויר כשאנחנו באנו להצליח. אנחנו בלילה כבר טסנו לתניח הספקה, ובבוקר, לפנות בוקר, כבר היה ידוע שדן עימד פצוע קשה, ואני ב-4 בבוקר נחתתי בחול עם נורד בשביל להציע את דן עימד ועוד כאלה שהיה עם בטן פתוחה. אמרנו, קחו אותם לבית חולים שדה, וכמו שאנחנו ממריאים, מודיעים שמטוס בלתי מזוהה נמצא מעל השדה. וקיבלנו את כל האורות, כמובן, ואני הלכתי עם תנס בין האצבעות. מה שקורה כשאתה ממריא, הלחץ קטן, וכל כלי הדם שכבר נרגעו קצת, אתה רואה סבל קשה.
עבור טייסת 103 קדש, זה היה מבצע שנמשך כמעט 3/4 שנה. עד הנסיגה. היו לנו 8 שדות תעופה לבקר בהם מדי יום ביומו. לקראת סוף שנות ה-50 הוחלט לאבות את סדק התובלה על ידי רכישה מסיבית של מטוסי נורד ודקוטה. בתחילת שנות ה-60 היו בטייסת כ-24 מטוסי נורד, שחלקם הובאו לארץ על ידי טייסי הטייסת במסגרת מבצע תרמוס. כל דבר שהיינו נוגעים בו, היינו מתלכלכים, וקוראים את הידיים מההבטחות. לתדלק מטוס זה לעלות, איך אומרים, על הגג, זורקים חבל, כמו איך אומרים משנות טרפפור. במלחמת ששת הימים, עם פרוץ המלחמה, הושמד מטוס נורד שעמד בשדה התעופה בסירקין. מיד לאחר מכן הוזנקו לאוויר כל מטוסי הטייסת שנותרו בבח"א 8 מחשש לתקיפת הבסיס. ואני זוכר, ישבנו בתדריך לקראת המלחמה, לא עוד ידענו מה מימו, טלפון מפקד הבסיס, כולם לברוח מהבסיס, יורים עלינו. המראה הזה של כל הנורדים בורחים לכל עבר, זה לא בדיוק הדרך הכי נעימה להתחיל מלחמה. שרם ביצענו מבנה של 23 נורדים בשלישיות, והיינו אמורים להצניע על החמדה של שרם אל שייח, ולאחר מכן לתגבר אותם בציוד לשהייה. וקיבלנו הודעה מראש אג"ם, אלוף עזר ויצמן, שהרוחות בשרם אל שייח הן בסדר גודל של בין 30-40 קשר, ושזה רוח שלא מצניחים בצנחנים. נלקחה החלטה שאת הצנחנים מנחיתים, ועד היום מזכירים לי את זה שהם לא קיבלו רקע אדום. לאחר תום מלחמת ששת הימים, פורצת מלחמת ההתשה, בה הטייסת לוקחת חלק במספר מבצעים ייחודיים באזור התעלה. במלחמת יום הכיפורים, פעלה הטייסת יחד עם כל חיל האוויר ועסקה במשימות תובלה, לעתים כואבות ורגישות. יום כיפור, הטיסות שלי התחילו בזה, שטסתי בלילה לבלוזה להביא הרוגים. כשנחתנו התחילה שם הפגזה, התחילו להמיס את החללים על המטוס. אני זוכר את הריח המתקתק של הגביעות שכל מטוס היה מלא ממנו, והורדנו אותם בחצרים. ב-15 באוגוסט 1974 הועברה הטייסת לבח"א 27. במקביל, הועברה האחריות להחזקת מטוסי התובלה מחיל האוויר לתעשייה האווירית. אני הרגשתי מחויבות יותר גדולה למפקד טייסת, כמו פרן, הוא היה מפקד טייסת בתקופה שאני הייתי קצין טכני. הרגשתי אליו מחויבות יותר גדולה מהמחויבות למנהל שלי בתעשייה האווירית ששילם לי את המשכורת. משנת 1976 הוצאו מטוסי הנורד מהשירות, והטייסת הוסבה למטוסי הקרנף. פעם הראשונה שראית את הקרנף היה בבסיס חיל האוויר ליטל רוק בארקנסו, שבאנו לקורס. הטיסה הראשונה מביאה אותך אחרי האימון סימולטור כאילו לסביבה מוכרת, אתה כבר מכיר את המטוס. כמובן שהרעשים קצת שונים, הריחות קצת שונים, התחושה קצת שונה. תוך שנייה אתה מקבל את הכוח, יש לו עוצמה בכוח ויש לו הגעים של מטוס כבר. לעבור לקרנפים? התקופה הראשונה היה בשבילנו אתגר גדול, כי עבדנו על דבר חדש. לא הכרנו דבר כזה. לא הכרנו, למשל, מנוע שהוא מנוע טורבופרופ. זה פעם ראשונה שהתחלתי ליהנות מהטיסה התובלתית. הייתה תחושה טובה. זה נתן עוצמה לטייסות ולחיל האוויר עצמו. זה הכניס אותנו לעידן אחר לחלוטין. עד אז, לפני כן, לא היה כנף תובלה. עכשיו יש כנף תובלה עם יכולות שלא דמיינו. במלחמת שלום הגליל השתתפה הטייסת בביצוע גיחות תובלה, תדלוק אווירי ולוחמה אלקטרונית. הטייסת מתחילה לטוס כמו משוגעת. תובלות, בהתחלה אחרי זה הטסת כוחות למחניים. מטיסים את איזושהי אוגדה, הטסה של נגמשים מאוד כבדים למחניים בלילה, לילה שלם. חלק מגיחות התובלה בוצעו להטסת לוחמים למנחת אנצאר בלבנון. ומהר מאוד אנצר נסתם מהלוגיסטיקה. אנחנו מתחילים להביא לשם מלגזות, מתחילים להביא לשם צוותי קרקע של 757 ואנשים שלנו, כדי בכלל לפתוח את הפקק הזה, כדי שאנשים יהיה להם אוכל, שהטנקים יהיה להם על מה לנסוע. הטיסה הראשונה ללבנון, אני זוכר, הייתה טיסה
שיש מאחורי ההתרגשות. המסלול מאוד לא שגרתי, מסלול קצר מאוד, יש איומים. טיסות לדמור זה היה קרבי לגמרי. זה היה נחיתה עם מינימום שיהיה על הקרקע, צ'יק צ'אק, ומסתלקים בגובה נמוך בתוך הליטני. כאילו, הרגשה של קרביות. יחד עם המשך פעילות ואימונים, התפתחה בטייסת יכולת התדלוק המבצעי. תדלוק זו משימה בעצם שאנחנו עושים מלאים בדלק. אנחנו צריכים לפגוש יסעורים או קורנסים שיש להם משימה מאוד מורכבת. באותה נקודה, באותו זמן ומקום גיאוגרפי, אנחנו אמורים להעביר להם כמות דלק שתספיק להם להמשך המשימה. בדברי ימיה של הטייסת נזקפו עשרות גיחות במבצעים מיוחדים שהיו ונותרו עלומים עד עצם היום הזה. סיום של המבצעים המיוחדים היו המבצעים להעלאת יהודי אתיופיה החל מראשית שנות ה-80. טסנו מה שנקרא מאוד רחוק יחסית למה שטסנו עד אז. קצה טווח הפעילות, כאשר פתחנו אפילו את קצה טווח הפעילות על ידי תוספות דלק, מיכלים וכולי. אנחנו התפרשנו בשטח, הכנו את המנחת לפי ההוראות שקיבלנו, עם כל המנורות וכיוונים. בחירת הנתיב היא מכל מיני אילוצים. אילוצים של מודיעין ואילוצים של פני שטח ואילוצים של חומר, זאת אומרת מפות וצילומי אוויר. באיזשהו שלב התחיל מכשיר הקשר, התחיל להוציא כל מיני קולות, מאוד קצר, מאוד לעניין, באנגלית שאני קורא לה פינגליש, זה פתח תקווה אנגליש. ופתאום, אחרי שהוא מאמת איתך, אז נדלקים האורות האלה, ואתה מתקרב לנחיתה. עבר מעלינו מטוס בגובה אפס, נחת, פתח מנועים כדי לעצור. המטוס הזה מתנפל בכל כוחו ומשקלו על המסלול המאולתר הזה. ענן אבק נוראי. רעש שהיינו בטוחים ששומעים אותו עד חרטום, למרות שחרטום 800 קילומטר משם. הסתכלנו אחד על השני ואמרנו, וואו. ואני הסתכלתי בעד ראייה וראיתי איזה שיחים בצד. ופתאום אני רואה שהשיחים מתחילים לנוע, ואלה לא שיחים. אלה אנשים שיושבים ככה כפופים. והם מובלים אל תוך המטוס. הרבה מאוד דמויות, גלימות לבנות, נכנסות לתוך בטן של מטוס, של האפקטים, יש גם ענן אבק. ולראות את האתיופים עם הסימונים על המצח. זה מבחינתי הייתה יציאת מצרים המודרנית. אז הרגשתי התרגשות שהיא שונה מאשר סתם ההתרגשות של ניווט או טיסה רגילה. אחרי שנרגעו הרוחות, הלכתי אחורה לראות. וזאת הייתה באמת תמונה שאני לא אשכח עד סוף ימי. ילדים קטנים נצמדים להורים שלהם. זקן אחד יושב, מחזיק את המקל שלו, לבוש לבן כזה בכל. הם שקטים, אבל מבט של תדהמה על פניהם. במאי 1991 השתתפה הטייסת במבצע אדיר בהיקפו להעלאה מסיבית של יהדות אתיופיה לישראל. הטייסת נקבעה כטייסת שהובילה את המבצע, בתשע גיחות שביצעה לאתיופיה וחזרה, הביאה הטייסת כ-1485 עולים. זאת הייתה באמת התרגשות אמיתית ועשייה שיש עמה הרבה מאוד סיפוק. התעסקנו בעבודה. אתה לא חושב על, לא על תהילה, לא על ציונות, לא על מעשה גבורה ולא על שום דבר, רק אחרי. אני זוכר את הלוחמים הקשוחים, כולל אותי, צמודים טוב עם הפרצוף לשמשה, להישאר עם הדמעות בעיניים לעצמם. ומה שבאמת היה יפה בזה, שהיה בזה הרבה ציונות. אז אתה מרגיש גאווה גדולה על זה. את הערכיות של המשימה וההסתכלות לאחור, אני רואה היום, כשאני צריך להעביר את זה ולהסביר את זה לילדים שלי, אז אני מבין מה עושים. זה המקרה היחיד בהיסטוריה העולמית שמדינה אירופאית מתקדמת נניח, הוציאה אנשים מאפריקה לא כדי לשעבד אותם, אלא כדי להביא להם חירות. כל המבצע הזה יצק תוכן חדש למילה ציונות. Thank you.
טייסת 103 של תחינת שנות ה-90, זאת טייסת של לאחרי מלחמת המפרץ, וזאת טייסת שמפעם לפעם יש לה משימות שהן הדובדבן, בין אם זה מבצע בלבנון, בין אם זה ייצוג מערך התובלה הכבדה ברודאו, בארצות הברית, ומבצע הומניטרי לסיוע לרואנדה. מדינת ישראל שולחת כוח צבאי ענק, במרחק של אי אלו אלפי קילומטר מביתנו, ועושים שם עבודה הומניטרית שאף מדינה אחרת בעולם לא עשתה לפנינו, בקבועי זמן ובהיקפים הללו. אני חושב שהחלק היותר מרגש זה באמת להגיע לאותם מקומות שעברו אסון הטבע כזה או אחר, ואתה פוגש אנשים שהם מוכי הלם, מסתכלים עליך כאמת על מושיע, כי מדינת ישראל בצבע אחר לגמרי מאשר ראו אותם בחדשות עד היום. זאת הייתה טיסה שהיא הייתה מאוד ארוכה, ובדרך חזרה נחתנו בניירובי לתדלוק. בדרך מרואנדה לניירובי חולפים עוד מטוסים של הטייסת, ועוד פעם יש לך הרגשה של וואלה, אתה פשוט עוזר לאנשים שאין להם מי שיעזור להם. הרגשה מצוינת. דברים מיוחדים זה כל מיני אירועים של כל מיני כוחות שמבקשים לך דברים הרבה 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 זמן מראש. קבוצה ספציפית מתאמנת על זה חודשים, לפעמים יותר, לפעמים שנים. ובסופו של דבר זה עולה ועולה ועולה, והמתח פה בעיקר, האם נקבל אישור או לא נקבל אישור. במבצעים המיוחדים מביאים לידי ביטוי את היכולות שלנו. את היכולות של המטוס שלנו ואת היכולות של האנשים שלנו. אנחנו יודעים שהרקולס יודע לנחות במסלולי אפר. אז רק לדמיין איפה עוד בעולם יש מסלולי אפר. וזה חלק מהגדלת המעטפת שנדרשה כדי שאותו מטוס שידע לטוס עד מקום מסוים ידע, בגלל דברים נוספים, בגלל יכולות נוספות, בגלל רעיונות נוספים, להגיע למרחקים גדולים יותר, עם משקלים גדולים יותר, ולעשות את כל זה בלי שאף אחד ידע שהיינו שם. המבצעים המיוחדים זה הדבק, זה מה שמרסיק את האנשים, על זה אנשים חותמים. על זה אנשים חולמים, את זה הם רוצים לעשות. בסופו של דבר, כשאתה עושה כזה דבר אחרי חודשים וחודשים של החלום, אתה מרגיש ששמת את השטר של הכנפיים על השולחן, של הפיקוד, של הדרגות, של להיותך צוות אוויר, עד הסוף. אני חושב שמלחמת לבנון השנייה הייתה משהו שבו הטייסת קיבלה הזדמנות להראות את הגמישות שלה ואת היכולות שלה להתאים למציאות משתנה. בעצם חצי מהמשימות שקיבלנו במלחמה היו משימות שלא התאמנו בדיוק עליהן ככה. קודם כל היו כל הזמן הרבה יותר צוותים בטייסת. היו המון אנשים בטייסת כל הזמן, ואנשים נכנסים ויוצאים וישנים ביום, ואנשים כולם ערים בלילה. בעיקר בהתחלה היה נורא מטורף. רצנו. הורדנו אותם למטוסים, עזרנו להם. היה לא קל. הייתה פה, אני חושב, בקרב כולם איזושהי תחושה של רצון להיות באוויר כמה שיותר. אני אישית היה לי מאוד קשה, כי אני תושב צפון, אז הייתי גר בנהריה, ויש לי משפחה שם, שספגו את המכות הראשונות. מהמלחמה היו בעצם מספר משימות שהפסניה בלבנון הייתה אחת מהן. שחיוו את מערך הקרנף, את 103, לשבת ולחשוב איך עושים את זה. בלילה שלמחרת הגעתנו אל הרכסים, כשאנחנו, בגלל הציר הארוך והסחיבה הממושכת, נותרנו ללא מים ועם קשיים להמשך הדרך. הייתה לנו לאיזושהי טיסה של הצנחה בגובה נמוך בדרום לבנון, קרוב יחסית לגבול, בלי מודיעין מדויק, בלי אמצעי הגנה. זה בסוף המטוס שעליו אתה טס, וזה מה שהיה.